בעיות בחניכיים זה אף פעם לא דבר נעים, אבל לפעמים המחלות האלה עלולות ממש לסכן את הבריאות. איתי דוקטור חיה מאיר, מומחית לנושא. ברוכה הבאה, דוקטור מאיר. שלום. אז מה זה בעיות בחניכיים? מחלת חניכיים היא הזיהום החיידקי הכי נפוץ בעולם. 3 מתוך 4 מבוגרים סובלים ממחלת חניכיים בדרגה כלשהי, כשבערך 20% מהם בדרגה מאוד מאוד מתקדמת. כל אחד יודע שלפעמים יש דימום בזמן צחצוח. רוב האנשים לא? זו מחלת חניכיים? זו מחלת חניכיים בדרגה הכי קלה שלה, וזו דרגה הפיכה. זאת אומרת, אם מחדשים את ההרגלים הנכונים של צחצוח, ניקוי בין השיניים, טיפול אצל השיננית, הדבר הזה הפיך. כן. במידה ולא מטפלים. ואם החניכיים קצת מתנפחות? הסימנים למחלות חניכיים הם כל הסימנים חוץ מכאב. בדרך כלל כאב מביא אותנו לטיפול, וכאן אין כאב. אז צריך לשים לב לסימנים אחרים, שזה באמת הנפיחות, כמו שאת אמרת. כן. הדימום בחניכיים, כשזה מצב מאוד מאוד מתקדם, עלולה להיות אפילו תזוזה של שיניים, כי מחלת חניכיים לא מטופלת, היא הגורם מספר אחת לאיבוד שיניים בקרב מבוגרים. לנסיגת חניכיים. לנסיגה גם של החניכיים, כן. וגם של העצם שתומכת בשיניים. וברגע שהעצם הולכת לאיבוד, השן מאבדת מהיציבות שלה ועלולה פשוט עלולים לאבד אותה. ואנחנו לא שמים לב. לא שמים לב. נכון. לכן חשוב מאוד לשים לב לסימנים האלה. המלחמה בחיידקים היא יומיומית. אנחנו נלחמים בחיידקים בעצמנו, אנחנו משתמשים במברשת השיניים, באביזרים לניקוי בין השיניים, בשיננית כמו שאמרתי, אבל כשכבר יש מחלת חניכיים ויש דימום, צריך ללכת לרופא השיניים כשהוא יבדוק את חומרת מחלת החניכיים. היום יש לנו טיפולים שעוזרים מאוד. שטיפות פה לא חודרות לעומק החניכיים. Okay. ושם נמצאים חיידקים. היום נכנס מוצר חדש, והוא אנטיביוטיקה, זה נראה מזרק מפחיד, אבל מפחיד. בסך הכל זו קנולה מפלסטיק. כן. היא לא מפחידה בכלל, ההחדרה שלה לא כואבת בכלל. מה זה פה? בקצה קיימת אנטיביוטיקה. כן. שהיא וואו. בצורה של מיקרו-קפסולות, כדוריות זעירות, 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 שבכל כדורית יש אנטיביוטיקה. האנטיביוטיקה הזאת מוחדרת לתוך הכיס, ללא כאב, ללא תופעות לוואי, כמובן שהבן אדם אסור שיהיה רגיש לסוג האנטיביוטיקה הזה. ואז אין לנו צורך בשיתוף פעולה של המתרפא. במשך 3 שבועות הכדוריות מתפצפצות להם בתוך הכיס ומשחררות באופן איטי אנטיביוטיקה שפועלת כל הזמן נגד החיידקים. זה עושה את העבודה. זה עושה את העבודה, אבל אין לנו תרופות פלא. שוב, המלחמה היא יומיומית, וכשהנזק הוא יותר חמור, צריך כבר להתקדם למומחה למחלות חניכיים. מי באמת עלול לחלות במחלה כזאת? זהו, שאנחנו לא יודעים. לכן אנחנו צריכים לעבוד על מניעה אצל כולם. יש אנשים שהם יותר פגיעים למחלות חניכיים. למשל, המעשנים. בקרב מעשנים, מחלת החניכיים מתקדמת בקצב הרבה יותר מהיר. רמת הנזק חמורה ביותר. והם מגיבים פחות טוב לטיפול חניכיים. האנטיביוטיקה הזאת שמוחדרת לתוך הכיסים, משפרת מאוד את התוצאות של טיפול אפילו שמרני ששיננית עושה. עכשיו, כשיש נזק חמור, אנחנו יודעים היום אפילו לבנות את העצם שעבדה. אנחנו יודעים, יש לנו חומרים מיוחדים, גם עצם וגם חומרים בוני עצם. כן. שאותם אנחנו מחדירים, אבל זה כבר בניתוחי חניכיים. אנחנו יודעים היום לשקם את העצם שעבדה. אז בואי נראה כמה תמונות ותסבירי לנו מה אנחנו בבקשה. רואים. בבקשה. בצד שמאל של המסך אנחנו רואים שיניים עם עיבוד עצם מאוד נרחב. השיניים האלה היו ניידות בבחורה מאוד צעירה שאמרו לה תעקרי את כל השיניים. היא הגיעה אליי והצלחתי לשקם לה את העצם. אתם יכולים לראות אחרי שהשיניים קיבלו תמיכה גרמית, תמיכה של עצם, והן כיום יציבות ואני מתחזקת כל 3 חודשים. היא מגיעה אליי והיא מאושרת שלא עקרנו לה את השיניים. פציינט נוסף, אנחנו רואים שן תוכנת עם עיבוד עצם נרחב, נראה כאילו נגסו בעצם. זה מה שאנחנו רואים עכשיו, נכון? כן, כן. נראה כאילו נגסו שם בעצם. בצד ימין אנחנו רואים את השיקום של העצם, רואים שהעצם מגיעה עד הכותרת. וואו. ושוב, בחור צעיר, הנה, שוב, נסיגת חניכיים ברקמה הרכה, אחרי טיפול אורתודונטי. השתלתי חניכיים, והחניכיים נראים משוקמים ויפים לאסתטיקה ובריאות ותפקוד יפה של החניכיים. תודה. אני רק אומרת לצופים בבית, אני רוצה להגיד להם שאם יש להם קצת דימום או קצת דלקות או נפיחות בחניכיים, לכו
ללכת לרופא שיניים, להיבדק ולטפל בזה רגע לפני שזה הופך להיות חמור. תודה רבה. תודה רבה, דוקטור מאיר. תודה רבה לך, נוגה. תודה רבה. גם לך. ועכשיו, תנעלו נעלי עקב, אנחנו יוצאים לאימון כושר. כן, לא התבלבלנו. פרסומות וביד אחרי הכל.